שבע מתן עשר מהקו לדסטין סמית, זה היה פלג בקד השני, שלושת נקודות. הגדול מאוד של פלג, הולך יפה לצבע היום, מסיים. מקווה שלפחות יהיה משהו בכפר בלום. פלג מתי קיבל שעבון? חמש נקודות עצובות. אני חושב שיש התקדמות אצל חנוכי, למרות שאחרי המחלה אולי הוא חזר פחות טוב. וארצי, ושחר אמיר. שכב לימוד. בא פלג, התנפל עליו, נשך אותו, לקח לו את הכדור.